אז מה קורה חברים יקרים? כאן יונתן במוח בסרטון חדש של תוכנת צילום למחשב, פלוס חשיפת פנים, פלוס חזרה אחרי בזמן שלא העליתי. הכל היום אני הולך להסביר לכם בסרטון, כולל למה נעלמתי, ועל התוכנת צילום, ועוד כמה דברים שאתם תבינו בהמשך, מה אני חושב על המלחמה והכל שקורית עכשיו. אז בואו נתחיל את הסרטון כדי לא הכל, כי זה בטח מסקרן לשמוע מה שיש לי להגיד. אז לפני שאנחנו מתחילים, תפרגנו בלייק בבקשה. אני רוצה לחזור הפעם בגדול עם כל יום סרטון בערוץ, אז בבקשה תפרגנו בלייק, ובואו נתחיל. אז חברים, היום אני הולך ללמד אתכם, היום אני הולך להראות לכם תוכנת צילום למחשב. בעצם גם אני מחפש הרבה פעמים תוכנות צילום, זה קשה למצוא ואני היום הולך לעזור לכם. לפני שאנחנו נתחיל אני הולך להסביר לכם היום הכל. נתחיל בזה שזה חשיפת פנים ואני מאוד מאוד מתרגש, הרבה זמן רציתי לעשות את הדבר הזה ולא יצא לי, וקצת חושב. ולמה נעלמתי? עכשיו, אני לא מבוגר, אני לא גדול, יש לי דברים לעשות והרבה מאוד, אז נעלמתי קצת מהיוטיוב, לא היה לי זמן לזה, והיום שאנחנו בתקופת מלחמה אני הולך לחזור בגדול. ולמה כל השבוע הזה לא העליתי כלום? כי הייתי צריך לעכל את הכל. בקיצור, בוא נגיד ככה שזה לקח קצת זמן, אבל עכשיו אני בסדר. היום אני הולך להסביר לכם לתוכנת הצילום למחשב. בעצם רושמים תוכנת צילום, אני אשים לכם את השם של התוכנה בתיאור, למי שמעניין. וזאת התוכנה בעצם. יש פה לקנות גרסה, מי שרוצה לקנות, אני לא קונה. ויש פה את ההורדה חינמית. אז אני הורדתי חינם, כמובן היא פה. בעצם יש לי פה את המצלמה שלי, אתם רואים. יש לי את אתם יודעים, את כל הדברים האלה. אני לא יכולה להראות לכם איך לכוון מצלמה, זה אתם בעצמכם, אתם תעשו את זה, אני אסביר לכם איך. ובואו, יש כמה דברים חשובים לעבור עליהם, אז בואו תקשיבו. קודם כל בואו נתחיל בהקלטה, אני לא יכולה להראות לכם את זה, שזה ממש מבאס אותי, אבל יש פה את הכפתורים. יש כפתור אחד, הנה, פה. מכה שהשעה, אתם חייבים שיהיה לכם cut. כמו שאני אעשה עכשיו cut, תסתכלו בקונטרול. וחזרתי, אתם ראיתם את הקאט הזה, בעצם זה מה שנקרא כאילו קאט, אתם תגדירו וברגע שאתם לוחצים, אתם לפי הכפתור אתם תראו, כאילו, הבנתם? כמו שאני מתחיל בספייס וסוגר בספייס, אותו דבר. בעצם מקש השעה זה כמו קאט שאתם חייבים לעשות, יש לכם פה תמונות ולהגיע לקליפים, ועוד כל מיני דברים פה, פתח תיקייה, זה אני לא נכנס לזה עכשיו, כאילו ארוך נגיד, כאילו כל מיני דברים, אפשר לשלוח את זה נראה לי לטלפון, אני רוצה לעשות את הדבר הזה. בעצם זה כל הקליפים, שמה, כאילו הקלטות של עצמכם, נגיד אתם רוצים להוציא סיר או משהו, רק את הכל פה, הכל בעצם, קיצור, כל זה תמונות, מלא דברים בקיצור, זה אתם צריכים לעשות. יש הקלטות מתוזמנות, לייבים לא נראה לי אפשר לעשות פה, אני אבדוק את זה, אבל יש אפליקציות אחרות ללייבים, תבדקו את זה. קיצור, יש פה איכות גבוהה, צב שכבת לוגו, תשאלו אותי מה זה, ולחידה רב פעמית, הצג, לא יודע, כל מיני דברים פה, אני אעבור על זה אחרי זה. לא צריך וידאו בכלל. כל מיני הגדרות כאלה, האמת היא, בטעות הורדתי, לא צריך להוריד את זה בקיצור. הבנתם פה כל מיני דברים, מעניינים דווקא. אני לא יודע מה זה, ולחידה רב פעמית. לא אכפת לי כל כך, כאילו מה זה הדברים האלה, אני לא מבין בזה. אני
וזהו, בתכל'ס, זהו מה שצריך לעשות, כל מיני דברים כאלה. מה זה שכבת לוגו? מה זה שכבת לוגו? לא יודע מה זה שכבת לוגו, אני אבדוק את זה אחרי זה. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, הולך לעלות סרטון בכל יום. וזה הכל להיום. מחר אני אעשה סרטון על ולורנט או באקסבוקס. תהיו מעודכנים בקיצור, ויאללה, ביי.